משאיות, שקיות עם חלקי גופות, ממש שקיות קטנות. ביניהם הייתה שקית קטנה שתיארנו לעצמנו שזה חלקי גופה או גופה של תינוק או תינוקת, ולצערנו הכנסנו אותה לאחד החדרים שמה. פתחו את השקית ממש בהתחלה של הפעילות, עוד הייתי בחדר, ואיך שפתחו את השקית היה שם מראה זוועה של תינוק או תינוקת שהייתה ממש גופה מאובנת ועם סימן של גוף חימום. נאמר לנו אחר כך, אחרי שיצאנו מהחדר ועבדו על הגופה לנסות לזהות וכולי, שזאת גופה שככל הנראה של הורים אשר נרצחו בצורה מאוד מאוד זוועתית בבית, ולקחו את התינוק או את התינוקת והכניסו פשוטו כמשמעו לתוך תנור מטבח, וכשהתינוק או התינוקת היו חיים והכניסו את הגופה לתנור, הפעילו את הגופה, הגופה התקשתה ולצערנו ככל הנראה גם התנפחה, וממש הגוף חימום של התנור היה על הגופה עצמה. במסגרת הזוועות האלו צריך להראות לעולם ולספר לעולם שאי אפשר להכחיש ולהתכחש למה שעשו. אנסו נשים, רצחו גופות, רצחו אנשים בחיים, קטיעת איברים, עריפת ראשים, זוועות שכבר נראו, אבל זו זוועה שחייבים לספר עליה בעולם.